שלום. הנושא שלנו הפעם הוא בעיות גיל מילוליות. ניגש ישר לעניין עם הבעיה הראשונה. בעוד 4 שנים יהיה גילו של אלי גדול פי 3 מגילו כיום. בן כמה אלי כיום? נציין את גילו של אלי כיום ב-X. זה הנעלם שאנחנו רוצים למצוא. הגיל הנוכחי של אלי שווה ל-X. מה עוד ידוע לנו? אם גילו של אלי כיום הוא X, הרי שבעוד 4 שנים, השאלה מספקת מידע לגבי גילו, בעוד 4 שנים, ובכן, אם גילו הנוכחי הוא X, בעוד 4 שנים יהיה אלי בין X ועוד 4. נרשום זאת, גילו של אלי בעוד 4 שנים שווה ל-X ועוד 4. זה 4 ולא Y. שמה. נראה מה עוד נאמר בשאלה. נאמר בה, בעוד 4 שנים, במצב זה, כאשר אלי יהיה בין X ועוד 4 שנים, גילו של אלי יהיה גדול פי 3 מגילו כיום. כיום אלי בין X שנים, בעוד 4 שנים יהיה אלי בין X ועוד 4, זה יהיה גילו בעוד 4 שנים. נוכל אם כן לרשום X ועוד 4, שווה ל-3 כפול גילו של אלי כיום. גילו של אלי כיום הוא X, ולכן X ועוד 4 שווה 3X. נחשב לכמה שווה X. חסר X משני אגפים, קבל את המשוואה 2X שווה 4. מכאן X שווה 2, כלומר כיום אלי בן שנתיים. נפתור בעיה נוספת. תחילה נבדוק את התוצאה שקיבלנו. אם כיום אלי בן שנתיים, ועוד 4 שנים הוא יהיה בן 6. פי 3 מגילו כיום, והחישוב נכון. נעבור לבעיה הבאה. נמחק את כל מה שרשום כאן ונכתוב את השאלה. הפעם נקליד במקום לרשום. זה במקום לרשום בכתב יד. זה שיא הטכנולוגיה פה. אוקיי. השאלה היא, נזרת גדולה מאומניה ב-4 שנים. לפני שנתיים, גילה של נזרת היה גדול פי 5 מגילו של אומניה. בת כמה נזרת כיום? שאלה זו נראית מסובכת יותר. אך אנחנו ננסה לפתור באותו אופן. נחשוב מה קורה כאן. גם הפעם אנחנו מנסים למצוא את הנעלם. הנעלם הוא גילה של נזרת כיום. נסמן את נזרת באות N, האות הראשונה בשמה, באנגלית. נזרת. נסמן את אומניה באות U, אומניה. ונבנה טבלה קטנה. העמודה הראשונה תהיה היום, והעמודה השנייה תהיה בעוד 4 שנים. אוי אוי, אופס, לא 4 שנים, לא בעוד 4 שנים, זו טעות. השאלה מתייחסת למצב לפני שנתיים. בעוד 4 שנים זה המצב בבעיה הקודמת. ובכן, לפני שנתיים, שתי עמודות הן היום ולפני שנתיים. נסרטט את קווי הטבלה, סרטוט אינו מדויק כל כך, אך הכוונה ברורה. אנחנו מנסים למצוא את ערכו של X, גילה של נזרת כיום. נציין את גילה של נזרת בטבלה, גילה של נזרת כיום הוא X. בשאלה נאמר שנזרת גדולה מאומניה ב-4 שנים. מידע זה שהשאלה מספקת, נדגיש אותו בקו תחתי, נזרת גדולה מאומניה ב-4 שנים. מידע זה אומר לנו שאם גילה של נזרת כיום הוא X, גילו של אומניה כיום הוא X פחות 4. וזה הגיוני משום שנזרת גדולה מאומניה ב-4 שנים. נחזור אותה למצב בעבר. נרשום מה היה המצב אז. ובכן, לפני שנתיים, אם כיום נזרת בת X שנים, בת כמה הייתה לפני שנתיים? לפני שנתיים, נזרת הייתה בת X פחות 2, וזה הגיוני. אם אני בן 10 כיום, לפני שנתיים הייתי קטן בשנתיים, הייתי בן 8. ובכן, אם כיום נזרת בת X שנים, לפני שנתיים הייתה בת X פחות 2. ואם אומניה כיום בן X פחות 4 שנים, גילו לפני שנתיים היה 2 שנים פחות מכך. כלומר, אומניה היה אז X פחות 4 פחות 2. לפני שנתיים אומניה היה בן X פחות 6 שנים. שימו לב שגם לפני שנתיים אומניה היה קטן מנזרת ב-4 שנים.
השאלה מספקת לנו עוד נתון. בוא נמצא אותו. השאלה נאמר שלפני שנתיים גילה של נזרת היה גדול פי 5 מגילו של אומניה. זה נתון מעניין מאוד. ובכן, באותו זמן, לפני שנתיים, זה מה שנאמר בשאלה, גילה של נזרת היה גדול פי 5 מגילו של אומניה. גילה של נזרת אז, x פחות 2, היה גדול פי 5 מגילו של אומניה, שאז x פחות 6. נרשום זאת. גילה של נזרת לפני שנתיים היה x פחות 2, נתון זה רשום בתבנה. לפני שנתיים נזרת הייתה בת x פחות 2. בשאלה נאמר גם שלפני שנתיים גילה של נזרת היה גדול פי 5 מגילו של אומניה. לפני שנתיים אומניה היה בין x פחות 6. נחשב לכמה שווה x. x פחות 2 שווה ל-5x פחות 30. מחסר x מכל אחד משני אגפי המשוואה. ונקבל 4x, נחליף בין האגפים. נקבל את המשוואה 4x פחות 30 שווה למינוס 2. מכאן 4x שווה 28 ו-x שווה 7. פתרנו את הבעיה. כיום נזרת בת 7. נבדוק את הפתרון. אם גילה של נזרת כיום 7 שנים, הרי שאומניה הוא כיום בן 3. יש הפרש של 4 שנים ביניהם. לפני שנתיים נזרת הייתה בת 5. אומניה היה לפני שנתיים בן שנה בלבד. אומניה היה אז בן x פחות 6 שנים. עד כאן החישוב נכון. נמשיך. נזרת גדולה מאומניה ב-4 שנים. נזרת בת 7 כיום ואומניה בן 3. לפני שנתיים, כאשר גילה שנזרת היה גדול פי 5 מזה של אומניה. נזרת הייתה בת 5 ואומניה בן שנה. ובכן החישוב נכון. החישוב שלנו נכון. בסרטונים הבאים נמשיך לתרגל בעיות גיל מילוליות ותמיד תוכלו לחזור ולצפות בהם אם הנושא לא לגמרי ברור לכם. בהצלחה.